שלום חברים, גם אתם מרגישים שאתם נגררים לתוך ייאוש ודכדוך בעקבות המשבר שהחברה שלנו חווה בתקופה הנוכחית. העולם שלנו והחברה האנושית עוברים שינויים אינטנסיביים. חוסר הוודאות מציק. קשה לתכנן לטווח ארוך. כל מה שהכרנו וכל שגרת החיים שלנו מתערערים עכשיו. רבים מאיתנו מרגישים כעס, חרדות, פחדים על הפרנסה ועל החופש האישי שלנו, ופשוט לא יודעים איך כל זה יסתיים. למעשה, אנחנו יכולים ליצור בתוך עצמנו גנרטור של עושר שיחזיק מעמד גם כאשר הכל מסתחרר סביבנו. הכל תלוי בדרך שבה אנחנו מפרשים לעצמנו את המצב. על פי תורת הקבלה, גם כאשר נערמים בפנינו קשיים, אתגרים וצרות, עלינו להיות אסירי תודה. הקשיים נועדו לדחוף אותנו לגלות את הכוחות הפנימיים שניתנו לנו להתמודדות וצמיחה. והתקופות המאתגרות מופיעות בחיינו כדי שנתעורר. האושר האמיתי נובע מהאור העליון ששואף למלא את הכלים שלנו בשפע רוחני. והאור הזה זורם אלינו כל הזמן, ללא גבול, גם כשאנחנו נמצאים במצבים של כאוס וייאוש. אור הבורא הוא פשוט ואינסופי, וזורם אלינו ממקום של אחדות, ומוענק לנו ללא תנאים. כדי למוסס את מסכי הפחד, הכעס והדכדוך שמונעים מהאור למלא אותנו ולמשוך אל עצמנו את אור הבורא, עלינו לנהוג בשיווי צורה. כלומר, להשתדל לנהוג בעולם החומרי שאנחנו חיים בו על פי העקרונות של עולם הרוח. גם כאן בעולם החומר אנחנו יכולים לאמץ או לחכות את זרימת השפע הזו. כאשר אנחנו מקבלים שפע ומעברים אותו הלאה ברצון ובנדיבות, ושמחים ברווחתו והצרחתו של אדם אחר, כי כולנו למעשה אחד, אנחנו קולטים אורות רוחניים שממלאים אותנו בסיפוק ובאושר. הנתינה מזינה את הנשמה. אנחנו זוכים לרגעי חסד ולסיפוק גדול כשאנחנו נוכחים לדעת שיש לנו כוח להשפיע טוב בעולם. ושוב, אם נשכח לרגע מהקושי והסבל ונעריך את מה שקיים בחיינו, רמת האושר שלנו תעלה. ואם בכל זאת קשה לכם להתרומם מעל ביצת הקושי והחרדות, בא לעזרתנו צירוף אותיות מופלא מתוך עין בית השמות. צירוף האותיות ו-ה-ו. הצירוף הזה עוזר לנו להגיע לאושר, שמחה והערכה למה שהחיים מעניקים לנו. הוא מעודד אופטימיות, מפיג אומללות וממלא אותנו בסיפוק ברמה הרוחנית. והנה הסבר קצר על עין בית השמות. אלה הם 72 צירופי אותיות בעלי 3 אותיות כל אחד שמוצפנים בתנ"ך. עין בית השמות הם כוחות רוחניים עוצמתיים, מעין ערוצי תקשורת או צינורות שפע שמקשרים בין העולמות העליונים, הרוחניים, ובין העולם הגשמי שבו אנחנו חיים. עין בית השמות נחשבים לחלק מהכינויים הרבים של הבורא, לדרכים השונות שבהם הוא מגלה את כוחו בעולם. הם חוללו את אחד הניסים הגדולים בהיסטוריה, את קריאת ים סוף. כל אחד מצירופי האותיות האלה הוא בעל רטט אנרגטי ייחודי ומדויק, מעין קוד רוחני שפותח ערוץ שמחבר אותנו לתדר של שפע בתחום מסוים בחיים. אנחנו מיישמים את הכוחות של עין בית השמות בחיים כדי לחולל ריפוי והתמרה ולצמוח ולהרחיב את המודעות.
כל צירוף אותיות שאנחנו מטמיעים בגוף ובנפש, מחדיר אלינו תדר מסוים שיוצר שינוי בשדה האנרגיה ובמודעות שלנו. כדי ללמוד עוד על המקור והמהות של עין בית השמות, אני מזמינה אתכם לצפות בסרטונים שהעליתי, שאת הכישורים אליהם ארשום כאן מתחת לסרטון. את צירוף האותיות ו-ה-ו נטמיע בשדה האנרגיה שלנו באמצעות מדיטציה. בסרטונים תוכלו ללמוד טכניקות מדיטציה שונות שאותן תוכלו להקליט ולבצע בעצמכם בבית. את נושא עין בית השמות אני מלמדת במסגרת סדנאות זום שאנחנו עורכים מטעם המכון ללימודי רוחניות. אתם מוזמנים לעקוב אחרי הפרטים באתר. בנוסף, תוכלו לקבל הרבה ידע על הנושא בספר שלי 72 מפגשים עם הנשמה. את הקישור לספר אני רושמת כאן מתחת לסרטון. אז תודה רבה שהייתם איתי ונתראה בפעם הבאה.